היו היה אדם בשם אדם. אדם היה עורך דין מתחיל. לאחר כל יום עבודה קשה בו הוא פתר חידות ותעלומות, היה יוצא אדם אל הפאר כדי לרוץ קצת ולחוות. הוא אהב להיות באוויר הפתוח ולשמוע את ציוט הציפורים, במיוחד של הדרור, שלעולם לא הסתכל לאחור. יום אחד קיבל אדם טלפון מהבוס, שבו הוא מודיע שאין מנוס. אדם בבית יצטרך להישאר, כי לא זקוקים יותר. אדם שלנו חטף מעלומה, מה קרה לעולם ועל מה כל המאומה. ישב לו אדם על הספה ובחדשות ראה שאין עוד אפשרות בעולם כמו שהכיר לחיות, כי עכשיו סוגרים את כל הגבולות. לאביו הזקן התקשר וניסה עוד לברר, אך כל שאמר לו אביו ביגון, זהו אבדון, אף אחד בעולם כבר לא חופשי, לא לדבר ולא ללכת, המדינה עלינו סוגרת. וכך חודשיים כבר חלפו, חשבון הבנק כבר התרוקן, ואת החיים שאחרי כבר לא יהיה אפשר לתקן. ואין תקווה ועתיד, עלה לו למרפסת והספיד. אלו היו חיים נפלאים, אך איני עומד יותר בלחצים. רוצה אני לעוף כמו ציפור, ומשוחרר להיות כמו הדרור. חיש קפץ הוא מעל המעקה, וקולו נדם כשאיש אינו רואה. וכך זה היה ילדים וילדות. לצערי הוא לא זכה באושר ואושר עד עצם היום הזה לחיות. אך בואו לא נתבלבל, זהו רק סיפור, עוד אין על מה באמת להתאבל.